ليش كان ما بيخا ما أفار ميخيديم لأم أم زلو أوسف شو يخيديم كمو شي أدم זלו אוסף של תאים מציאות אחרת לחלוטין וכמותה זלו אוסף של מולקולות זה מציאות אחרת לחלוטין דומם צומח חי מדבר עם עם זה כמו שבגוף יש יחסים בין האיברים, השפעה הדדית בגוף האדם, אורגניזם, ואותו דבר עם. אלא יותר קשה להבין. אגב, גם המעבר מהדומם לצומח מבחינה אבולוציונית הוא חידה שהמדע עוד לא הצליח לפתור. אטומים, הרבה אטומים, ופתאום אתה חי, לא יודעים להסביר. זה איכות אחרת, יותר נעלה, כמו אדם לעומת בעל חיים. שיר מרובה של הרב קוק. יש אדם שר שירת עצמו, יש אדם שר שירת אומתו, שירת כל האנושות, שירת כל ההוויה. גם כל האנושות היא אורגניזם אחד. ישראל, לב האומות, מוח, זה בספר הכוזרי, מוח האומות. בספר הזוהר. זה לא לב שנמצא במקרר. זה לב שמזרים חיים וקולט חיים מכל הגוף. אם כן, עם זה דבר אחר. בגלל הגלות, עם מפוזר ומפורד. שכחנו שאנחנו עם. וכבר לא הבנו מה זה עם. לא אשמים. מה נעשה? כמו אדם שיש לו רגל בגבס חצי שנה, מורידים לו את הגבס, הוא כבר לא יודע ללכת. הוא צריך פיזיותרפיסט שילמד אותו. אם כן, אנחנו עם, אוהב את עמו ישראל, הבוחר בעם ישראל ועם ישראל, שומר עמו ישראל לעד, עם, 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 עם. היחיד הוא חלק מן העם, אבל הוא לא בדרגת עם. עם לא מת, ציבור לא מת. דור הולך ודור בא, והעם לעולם עומד. איכות אחרת, יותר נעלה, לאין ערוך. פלא, איך בגלות מצרים, מ-70 נפשות, נעשה עם של 60 ריבות. פי
פי 10,000. אבל זה לא רק המספר, זה עם. בכור הברזל של מצרים. אז יש, בגלל הגלות, אנשים שרק הפרטיות שלו מעניינת אותו. גם פרטיות רוחנית, ודאי, מוסרית. העם לא מעניין אותו. הוא לא חש שהוא חלק מן העם. עכשיו כל העם שונה. כמו שכל פרט שונה מחברו, במיליארדים של הבדלים, גופניים, נפשיים, רוחניים, פסיכולוגיים, שכליים, דמיוניים. כך העם שונה מחברו. כמו שלאדם הפרטי יש נשמה, לעם יש נשמה. נשמת העם. אפשר לקרוא לזה נשמת העם? אפשר לקרוא לזה המלאך של העם. אפשר לקרוא לזה ספר דניאל, השר של העם. אפשר לקרוא לזה הפסיכולוגיה של העם. שני יהודים עסקו בפסיכולוגיה של עמים. אז עם יש לו פסיכולוגיה מיוחדת. מה מיוחד בפסיכולוגיה של עם ישראל? אומר רבינו הרב ציודה הרבה מאוד פעמים, חמש תכונות, כמו ביד, אגודתו על ארץ יסדה. רחמנים, ביישנים, גומלי חסדים. לב טוב, מרחמים, עושים חסד, מתביישים, לא ביישנים, לא חוטפים. בית, ישראל ענבים. אתם ממעטים את עצמכם. ענבים. ענבים בן החברו. ענבים בן המשך. מאמינים. משה רבינו. הם מאמינים בני מאמינים. אומר השם. נביאים. אם לא נביאים הם, בני נביאים הם. כלומר, יש להם תכונה מולדת של נבואה. לעתיד לבוא תופיע. קדושים. אתה קדוש, אם אתה קדוש, וקדושים, אתה עושה לה, יהיו זה. עם קדוש. מתקדשתם, איתם קדושים. עם קדוש. קדוש, הכוונה. משוחרר. מצמצומי המציאות הארצית. כן? מה ההבדל מאמינים לנביאים? מאמינים זה אדם שחי, זה החיים שלו, ריבונו שלו. נביאים, הוא שומע מה השם מדבר אליו, והוא מדבר הלאה. כמובן, הדברים הם קשורים. הפרט, וכשאני לעצמי, מה אני? אם אין אני לי, מי לי? או אני שווה בתור פרט. וכשאני לעצמי, בתור פרט, מה אני? אני לא כלל. ההכרה שאנחנו כלל, כלל ישראל, היא שאפשרה שיבת ציון, בניין הארץ, הקמת המדינה וצבא. צבא זה ודאי כלל. זה ודאי כלל ישראלי. אחד מסתכן בשביל אחרים. כמו בגוף האדם. אדם עושה זריקה פה, כואב לו, כדי להציל את השאר. מכיס דם פה,
כדי שהשאר יחיה. צבא זה כללי. מלחמת ששת הימים, מלחמת יום הכיפורים, אחד מראה לי מאמר בעיתון, ראיינו קצין. אוף, קוראים לי למילואים. טוב, אני הולך. יושב על התיק, לובש מדים, ולאט לאט אני מרגיש שאני נעשה כללי, יותר כללי, יותר כללי. אמרתי לו, מה החידוש? כתוב בספר אורות. אבל הקצין הזה החילוני הוא ספר אורות. נכון. צודק, ספר אורות. עד נעשינו יותר ויותר כלליים. כמובן, גם אדם, כמה שהוא יכול, הוא צריך להיות כללי. מסילת ישרים, פרק י"ט בסוף. חסידות. חסידות, מה שמעניין אותו זה עם ישראל. מתפלל בשביל עם ישראל, מקיים מצוות בשביל עם ישראל. כואב לו מעם ישראל. מי זה היה? אולי הגריז. אמר בשם אביו, רב חיים מבריסק, אני לעומת אבי זבל. לא זוכר בדיוק. שאלו אותו למה? כי סיפרו לי על היהודים האלה שנהרגו, הרגשתי נורא. אבל אבא שלי איבד הכרה, התמוטט, התעלף. יותר ממני. הרב קוק, סיפרו לו על הפוגרום בחברון, התעלף. על מה שקרה עכשיו? צריך להתעלף ובלי סוף? להתעלף, לא יודע, חודש רצוף על מה שהיה. אם כן, החסיד הוא דואג לכלל, הוא אידיאליסט, הוא לומד בישיבה בשביל הכלל. אורות, פרק ב'. אחד לומד תורה, מקבל מלגה, שיהיה ברוך. אחד שלא מצווה, אחד שלא בריאות, אחד אחד. אחד לומד תורה כדי להעשיר את עם ישראל בכוחות רוחניים. כי בלי כוחות רוחניים, עם ישראל הוא על הפנים. זה לא משנה אם בסוף אני אהיה רב, או רם, או ראש ישיבה, או דיין, או מורה. לא. בעצם מציאותי, אני מעשיר את עם ישראל. כי בלי התורה, לא מקבלים את התורה, מחזיר את העולם לתוהו ובוהו. לא רק את עם ישראל, אלא עולם. עולם. אומנם העולם לא צריך ללמוד תורה, אבל העולם צריך שיהיה בפנים עם ישראל שילמד תורה, כי הוא מוח האומות. אין צורך שהרגליים שלי ילמדו תורה, הם גם לא יודעים ללמוד. אבל המוח שלי, הוא חייב ללמוד תורה. יש כמובן מדרגות. יש משפחה. זה קצת כללי. אני בשביל אשתי, אני בשביל ילדיי, אני בשביל הוריי. כיוון שחזרנו להיות כלל, הרב קוק כתב הרבה מאוד על הכלל. כמובן, גם על הפרט. זה לא סותר.
כלל ופרט, פרט וכלל. פרט שצריך לכלל, כלל שצריך לפרט. כלל ופרט וכלל, פרט וכלל ופרט. כל היוצא מן הכלל לא לעצמו יצא, אלא ללמד היום הכלל כולו יצא. דבר תורה הראשון ששמעתי מפי הרב ציודה, לא זוכר באיזה גיל, 17. וישב איש תחת גפנו ואיש תחת תאנתו. ומה עם גפן, תאנה ורימון? גפן זה כללי. כל הענבים מוכנים יחד. אפשר להשתמש בקומביין קוצר. וגם שותים יין יחד. לבד זה לא יחד. תאנה זה פרטי. משנה. ראה תאנה שביקרה. כל התאנים בוסר, תאנה אחת. תאנה זה פרט, גפן זה כלל. בזמן המלך שלמה, גם עושר הפרט, גם עושר הכלל. הרופאים הצרפתים טוענים שיין זה בריא. כי הצרפתים אוכלים זבל, אבל יחסית הם לא חולים כל כך. זה בזכות היין. הם אוהבים לשתות יין. אמרו הרופאים האמריקאים, stupid Frenchmen, זה לא בגלל היין שהם בריאים, זה בגלל היחד. הם שותים יין יחד, היחד מבריא את האדם. שמלותיכם לא בעלו עד למעליכם ורגליך לא בצקה. שמלותיכם, רגליך. שמלה זה כלל, נעל זה פרט. שמלה, אני יכול להשאיר לך את המעיל שלי, גרביים שלי. נעליים זה לא הולך. רגל כזאת, רגל כזאת, רגל כזאת. עגונה, מצאו את הבעל מת. זה הבגד שלו, זה לא קובע. אולי הוא השאיל, הוא שאל ממישהו. נעליים שלו, זה הוא. אדם לא משאיל נעליים. דיסקית בסל, נעליים. שהסל עוזר ישראל גבורה, יותר בסיב פרון, זה לבקור, זה מלביש הרומים, שעשה לי כל צורכי, נעל. יש שיטות, תשבח ביום הכיפורים, לא לברך. הגרא. כי, כי הנעל זה אישי. לעולם, טוב, מעשה בתערוכה בקנדה, אישה חרדית הלכה לשירותים, אמרה לילדה חכי לי, יצאה מן השירותים, ילדה נעלמה. מיד הזיקה את המשטרה. המשטרה סגרה את התערוכה, שאף אחד לא יצא, 300 אלף איש, וסרקה אחד אחד. גילו את הילדה. הם גנבו אותה לעשות סרטי תועבה. צבעו לה את הפנים, סיממו אותה, החליפו לה בגדים, וזיהו אותה על ידי הנעליים. נעל פרט, בגד כלל. קהילות נפרדות, לא. אמרו גדולי ישראל, לא, לא. כלל ישראל. אבל הקראים, קהילות נפרדות, הם זרקו אותנו, אנחנו לא זרקנו אותם. כלל ישראל. מה שאנחנו עם, זה לא בחרנו להיות עם, זה השם החליט, הכריח אותנו להתבשל, להתבשל במצרים 210 שנים עד שנעשינו עם. כור הברזל,
יש דבר שנקרא ברזל. יש בעיה עם ברזל. הברזל הוא רך. יש אחרת מברזל, יהיה אקורדיון. אפשר לחסם ברזל. איך מחסמים ברזל? שמים חם חם באש, במים. זה חזק, אבל זה שברירי. מכה עם החרב, נשבר. אפשר לעשות שזה לא נשבר. פעולה הפוכה. ברזל אדום, נותנים לו להתקרר לאט לאט. נעשה אקורדיון. המציאו שיטה. אנגלי. מסמר. דומה למסמר. מסמר. קור, ברזל עם פחם. והמולקולות של פחם משתלבות בין המולקולות של ברזל. וזה פלדה. פלדה זה גם גמיש וגם לא שברירי. פלדה? הערבים לפני 1,000 שנה, היה להם תרבות גבוהה מאוד. גילו סוד הפלדה. לא בקור. לקחו חרב ושמו עליה גחלים. לאט, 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 ימים, שבועות. לאט, לאט, הפחם חדר. יכלו לקחת חרב, לחתור סוס באמצע. עכשיו הערבים הם סתם פסולת אנושית. אנחנו לא ביקשנו להיות עם. כזה הוא לא שואל אותנו. הוא הפך אותנו לעם. אחר כך הוא החליט לפזר אותנו, שלא נהיה עם. כי עם הזה חטא בזה בזה. עכשיו הוא החליט שנהיה בחזרה עם. תהליכים מורכבים, חוזרים לארץ, נעשים עם, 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 יותר ויותר. ומעשה, יהודי הלך להודו ללמוד הודיזם. 10 שנים. חזר, הלך למכון מאיר. אמר לי, כל מה שלמדתי בהודו, יש פה בתורה, תורת השם. אמרתי לו, הודו לשם, זה המצאה שלי, הודו לשם. אמר, יש בעיה, כל מה שאני לומד פה, למדתי בהודו. אין פה דבר נוסף. אמרתי לו, מה עם זה, מה עם זה, מה עם זה, מה עם זה, למד בהודו. אצל מי למדת? רבין דרנת טגור, ידעתי מזה. זה הודי שיודע לדבר בסגנון מערבי. אז כמו כל מורה, שלא יודע מה לענות, מה הוא עושה, אמרתי לו, ומה אתה אומר? אמר לי, הכלל, קדושת הכלל. כן, אמרתי לו, כמובן, ספר נצח ישראל, פרק י"א. קדושת הכלל. קדושת הכלל זה דבר אחר מקדושת הפרט. הפרט מקיים מצוות, הוא קדוש, הוא עושה עבירות, הוא לא קדוש. קדושת הכלל היא עצמית לכלל. היא לא יכולה להימחק. אפשר לחטוא, ליפול, עבירות מהבוקר עד הערב. נשארת קדושת הכלל. אמרנו, רחמנים, ענבים, מאמינים, נביאים, קדושים.
אפשר להתנקר. אבל העם הזה, במהותו, הוא קדוש. אבל כמובן, לא בגלל זה לא צריך להתנהג בקדושה. פרקי אבות, חביב אדם שנברא בצלם. אדם הוא בצלם אלוקים. יכול לעשות כל התועבות שבעולם הוא בצלם אלוקים. חיבה יתרה נודעת לו שהוא בצלם אלוהים. אם זה נודע במהלך המחשבה והמעשה והחיים שלו שהוא בצלם אלוקים, חיבה יתרה. חביבים ישראל שנקחו מעניין למקום. חוטא, לא חוטא, בין כך ובין כך קרויים בנים. קידושין למד בב. אם הם מתנהגים כמו בנים, חושבים כמו בנים, חיבה יתרה. ומעשה, הייתה איזה קבוצה, אמרו, אתה מוכן לומר דברי תורה? בבקשה. וחליתי שזה המלכודת. היה שם פרופסור אחד. אז הפרופסור הסביר שיש שתי גישות ביהדות. גישה רחבה, חובקת עולמים, אוניברסלית, קוסמופוליטית, האדם שנברא בצלם אלוקים. יש גישה אחרת, צרה, מצומצלת, מוגבלת, גזענית, חביבים ישראל יקרה במקום. ושתיהם לגיטימיות, כי הוא פרופסור, זה לגיטימי, זה לגיטימי. כיוון שהוא עצבן אותי, אמרתי, יש רק בעיה אחת. שני המאמרים זה רבי עקיבא. אולי יש שני רבי עקיבא. אם יש כמה ישעיהו וכמה, למה שלא יהיו כמה רבי עקיבא? זה אותו דבר. שניהם זה רבי עקיבא. לא נעים היה לי לומר את זה, אבל זה. הוא מעליב את פרקי אבות וזה. זה לא סותר, אבל זה מדרגות. אז זה סוד גדול. אנחנו עם. כלל ישראל זה לא כלל ישראל של היום בלבד. זה כלל ישראל של כל הדורות. מראשית הדורות עד סוף כל הדורות. אתה, אני, הוא, מחוברים לכל הדורות האלה, מראש הסוף. זו אותה נשמה שזורמת בעם ישראל. זה מתנה אלוקית שאי אפשר לתאר המתנה. עד כאן היום פרשתנו היקרה.